טוב, תהיו רציניים רגע. שנייה, אבל איך נעשה סרט בלי ילד? בדרך כלל אין לי זאת שמארגן. נכון. אולי אני מבקש מהמשפחה של זיו פשוט שיצא כמו איזה שיר. כן, אבל היא לא עושה לי עניינים. עושה, עושה. סרטון ולא שיר. יאללה, אני על זה. So many things to tell her, but how to make her see the truth about my past? Impossible. She'd turn away from me. זה לא סרט של משיחות, זה על חתן וכלה. איזה שירים שרים בקיבוץ? אני אפרח ואחריך תפרח וביחד נהיה שילבן וככה תצאי לבלות בקיץ הזה נעשה חתונה והיא חלקך עם הקלות זה לא שנות ה-60 אז אולי נעשה סרטונים של מפורסמים לרגעים מרגשים כמו היום שיהיה לכם אושר ואושר תדעו שמכאן הדרך רק מתחילה אז תעבדו קשה, תשקיעו אחד בשני עכשיו אחרי שהתחתנתם, העבודה רק מתחילה אתה חזרת על מה שאמרתי זה גם רעיון מאוד טוב תמיד לציין את האישה, לשבח אותה היא צודקת אני מאחל לכם אושר אני מאחל לכם חיים נפלאים ביחד מלא טיולים בחול ולפחות שתי ארוחות ערב בחודש אצלנו בבית אנחנו מאחלים לכם המון מזל טוב ובהצלחה בדרך המשותפת. זיו, החליטה בבחורה הכי מהממת, גם יפה, גם מופה, גאונת הדור הנוכחי, מדריכת הדורות הבאים, והכל באחת. שיהיה המון מזל טוב. שתהיו מאוהבים ומאושרים לעוד שנים רבות וטובות. שמחה, חיוכים ומלא מלא תותים. אוהבים אתכם מאוד. אנחנו כל כך שמחים, כל החברים. לחגוג איתך את החתונה. מלא מלא מזל טוב, הרבה אושר, הרבה טוב, הרבה זמן של ביחד, שתהיה חברות אמת. שיהיה לכם הרבה זיווים קטנים ושריריים. ויעל, תמשיכי לנהל את הקשר הזה ביד רמה, כי זה עושה לשניכם רק טוב. תמשיכו לאהוב, תמשיכו להיות ביחד עוד שנים ארוכות, יפות וטובות, ותיהנו מכל רגע. איזה התרגשות הכי, הכי, הכי מתרגשת בעולם בשבילכם. יעל וזיו המאמנים, מלא, מלא, מלא מזל טוב לנישואים שלכם. הכי... מה אתם מפורסמים האלה? מי מכיר אותם בכלל? אוהבתם לי מישהו מהפסטיגל? טוב, אני אומר נחזור לשיר של ההתחלה ודי. שחלמנו בתפילות
להפיל. מה? מזל טוב. תגיד. זה הרגע שחלף זה הרגע שנכתב לשני קולות מענה לשאלות איך בין רגע זיו ונדיאל, מזל טוב. זיו ונדיאל, מזל טוב. Thank you very much, guys.